תגיד, מה אתה מחפש? תחפש במזגן, לא במפסק הראשי. נכון, אתה צודק, המזגן לא עובד. אבל אם המזגן לא עובד, וגם החשמל לא עובד, וגם הרמקול לא עובד, אז הבעיה היא לא במה שאתה רואה, אלא במה שלא רואה. ברור, נכון? ברור? ברור או לא ברור? תזכרו את הסיפור הזה, הפשוט, כן? הוא אומר, תבינו ככה, שלום בית. באים שני בני זוג, רבים כבר שנתיים. הרב שואל את הגבר, מה הבעיה? האורז שהיא משלת לא טוב, והחביתה לא בסדר, והחמין לא טעים, וזה ופה ושם, ומה, הוא אומר, מה הבעיה? היא אומרת, ככה הוא כועס, ופה ושם. כל אחד מביא כמה דברים. מה הרב צריך לחפש? את מה שהם אומרים, או את מה שהם לא אומרים? אתם מבינים? לחפש מה השורש. הם מסתכלים על המזגן המקולקל. והמזגן לא מקולקל. משהו בשורש מקולקל, תתקל אותו, הכל יתחיל לפעול. ברור? ברור? כשאתם תהיו רבנים בעזרת השם, תמיד תזכרו את הסיפור הזה. לא שמעתי את האמן. אמן. עוד פעם, כשאת... יפה. אחרי שאת הסיפור הזה למדנו, אני רוצה לספר לכם משהו, קומה נוספת, בסדר? לא רק בהתבוננות בשלום בית, אלא דבר מאוד משמעותי, אחיי ורעיי, תלמידים, תקשיבו לי. אם תתבוננו במה שאמרתי לכם עכשיו, מה שאני הולך לומר לכם עכשיו, זה מתנה שאין כדוגמתה. זה גם שאלתי את הרב. שאלתי אותו פעם, על מה שאנחנו אומרים כל יום בתפילה. מה פירוש תקע בשופר גדול לחירותנו? ושא נס לקבץ גלויותינו. איזה שופר גדול מדובר? באיזה גודל? הוא אומר לי, נו, מה אתה חושב? חשבתי, הייתי... אמרת לו, שופר של תימנים כזה. הוא אומר לי, כתוב... שאת השופר הזה צריכים לשמוע באשור ובמצרים, נכון? ביום ההוא התקע בשופר הגדול, ובאו העובדים בארץ אשור ונדחים בארץ מצרים, נכון? מה המרחק מן אשור למצרים? 10,000 קילומטר? צריך להיות שופר שנשמע גם באשור וגם במצרים. זה לא שופר של 2 מטר. זה שופר הרבה יותר גדול. אבל האמת, הוא אמר לי, מי צריך לשמוע את תקיעת השופר הגדול? כל היהודים בכל העולם. יהודים מפוזרים ב-102 מדינות. גם הגויים. יש פסוק אומר, כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסו נסרים תראו, וחתקו השופר תשמעו. אני אשאל אתכם עכשיו, שאלה מאוד משמעותית. זה שופר צריך להיות כמה? 40,000 קילומטר? היקף כדור הארץ? מישהו ראה את השופר הזה פעם? מישהו שמע אותו? לכאורה, היינו אמורים לשמוע אותו. הרי אתם יודעים שמתפרש מבית לפני 130 שנה, ועד היום התקבץ לפה חצי מעם ישראל. היינו פה לפני 130 שנה, 0.25% מעם ישראל. לפני 100 שנה, 0.5%. לפני 70 שנה, 5%. לפני 20 שנה, לפני 50 שנה, 20%.
היום כמעט 50%. התקבצנו. לכאורה, היינו צריכים לשמוע את תקיעת השופר. שאלה? שאלה או לא? לא שמעתי. שאלה או לא? כן. מציק לכם? כן. מעניין אתכם? כן. אתם רוצים לשמוע? כן. התשובה היא נמצאת בפיוט. יש פיוט שאומרים אותו בימים נוראים. הוא נתנה תוקף. שם אנחנו אומרים, ובכל שופר גדול יתקע, מה ההמשך? וכל דממה דקה יישמע. התקיעת שופר של קיבוץ גלויות לא נשמעת באוזן הבשר, אלא כמו שאומר רבי אלעזר, הזכירי נשמעת באוזן הלב. אם אתה רואה יהודים בפולין מתעוררים לעלות לארץ ישראל, וברומניה יש לך את חובבי ציון, וברוסיה את הבילויים, ובתימן את אלה בתמר, ובמרוקו את רבי יעקב אבו חצירה, ובעיראק את רבי יוסף חיים, כל אחד מהם מתעורר באותה שנה, אף אחד לא מתאם ביניהם, וכולם אומרים עכשיו הזמן לעלות לארץ ישראל. אם אתה מסתכל בעיני בשר, אתה אומר, רבי יעקב אבו חצירה, בגאונותו הרבה, הגיע למסקנה. אם אתה מסתכל בעיני בשר, אתה אומר, הבילויים הגיעו למסקנה, התימנים הגיעו למסקנה. אבל אם אתה מסתכל בעיניים החכמות, מה אתה מבין? זה המיקרופון או זה הלוח הראשי? יש פה לוח ראשי. מה זה הלוח הראשי? השופר הגדול. יש שופר גדול שנוגע בלב של כל עם ישראל בכל מקום. ואלוקים תוקע בו כבר 130 שנה. והשופר הזה הולך ומתחזק, וכל השופר הולך וחזק מאוד. ואם לפני 130 שנה שמעו אותו רק בודדים, לאט לאט שומעים אותו עוד ועוד, ועוד ועוד, יהודים עולים. וזה לא מפסיק. ומי שמסתכל בחוץ חושב שמי עשה את התנועה הזאת? הרצל. אבל הרצל זה אחד ששמע. ועשה כמיטב יכולתו. אבל אם אנחנו מתבוננים, אנחנו צריכים לשמוע את מה? את השופר הגדול. את השופר הגדול הזה. שהשופר הגדול הזה הוא הולך ונשמע, וגם יש לי חידוש בשבילכם, גם בשנה הבאה הוא ישמע. כי הקדוש ברוך הוא לא עושה תהליך ועוצר באמצע. יש פסוק אומר, אנוכי אשביר ולא אוליד, אמר השם. אם אנוכי עמדתי ועצרתי, אמר אלוהיך, אני לא מפסיק באמצע. התחלתי מהלך, אני ממשיך אותו עד הסוף. וככה העלייה מתרחשת משך 130 שנה, וזה לא קל. אני פגשתי יהודים שעלו מצרפת, זה לא קל. לא קל בעבודה, לא קל בשפה, לא קל בלימודים, לא קל בכלום. עלו מברזיל, עלו מאוקראינה, עלו ארצות הברית, מקנדה, מכל מקום שעולים, זה לא קל. ועולים. למה עולים? אתה חכם. תתבונן. זה משהו פנימי שמניע את הכל. אני רוצה להציע לכם, תלמידים, להבין מה עושה תקיעת השופר הזאת. מה היא עושה? בואו נחשוב ביחד. מה היא עושה? מה? מעוררת אותנו מה לעשות? לעלות לארץ ישראל. אבל שימו לב,
לא רק לעלות. איך הפסוק, איך אנחנו מתפילה? תקע בשופר הגדול. חירותנו. חירותנו. ברוך השם שאתם לא מכירים את זה. אבל כשהייתי בגילכם, מיליוני יהודים היו בבית סוהר. לא בני חורים משועבדים. ברוסיה היו כמעט 3 מיליון יהודים לא יכולים לצאת. רוסיה, כל הגוש הקומוניסטי, לא יכולים. בסוריה יהודים לא יכולו לצאת. היום אף סוריה, מי זה, מי שמע עליה בכלל? גרוטה. אבל הייתה, כשאני הייתי ילד, היה דוב הרוסי, מעצמה. פוטין של היום זה כלום. מול מה שהיה אז. חיימת עולם, רוסיה, ארצות הברית. לא נתנו ליהודים לצאת. מי שרצה לצאת, סיביר. מי שרצה ללמוד תורה, סיביר. ברית מילה, סיביר. שבת, סיביר. והנה השתחררנו. מי שחרר אותנו? אגב, בהתחלה זה היה, כשאני הייתי ילד, זה היה רק רוסיה וסוריה. אבל כשאבא שלי היה ילד, זה היה חצי עולם. אולי יותר מחצי עולם. היינו פשוט משועבדים. והנה, קורה תהליך, ועם ישראל יוצא משעבוד מלכויות. הגמרא אומרת, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות מלבד. אתה רואה שיהודים משתחררים מסוריה ומרוסיה? אם אתה חיצוני, אתה אומר, אה, התהפך משהו אצל ברז'ניאב, אצל גורבצ'וב, התהפך משהו אצל אסד. אתה מסתכל בחיצוניות, במזגן, במיקרופון. אבל אם אתה מתבונן, אתה מבין שזה משהו בשורש, תקע בשופר גדול לחירותנו. ושא נס לקבץ גלויותינו. אתם יודעים מה עוד עושה תקיעת שופר? אתם יודעים מה עושה תקיעת שופר? יש דבר, פלא, פלא, פלא. פלא גדול. הוא גם מתרחש כבר למעלה מ-100 שנה. בהתמדה. יש הבטחה אלוקית. שאני יכול לספר עליה מהעיניים של צפת, אבל גם בעיניים של ירושלים הנכונה. בשנת תש"ח, בראש חודש אייר, קרה סיפור, פלא, לצפת. אני זוכר אותו כל יום. למה? כי אני גר בבית הזה. בצפת חיו 12,000 ערבים. בראש חודש אייר, שנת תש"ח, כולם ברחו מצפת, לא נשאר אחד. השאירו את הבתים, השאירו את הרכוש, את המטעים, את העצים, את הכל, את הרהיטים וברחו. כל אחד לקח מה שעולה על החמור והלך. שאלו אותם, מה ברחתם? אין להם תשובה. השאירו את הכל וברחו. בצפת היו אולי 1,200 יהודים. ולערבים האלה באו עוזרים מסוריה ומירדן ומהאזור, והיו שם הרבה הרבה הרבה. עם הרבה נשק, עם הרבה צבא, עם... טיפול עליהם, מה אתם מפחד? מה הפחיד אותם? מה גרם להם לברוח מירושלים? מה גרם להם? מה גרם למצרים בתש"ח? יש הרי סיפור, אני אומר לכם, אני כל פעם שאני נוסע בכבישי הדרום, יש מקום שנקרא גשר עד הלום. למה נקרא עד הלום? אתם יודעים? הגיע גדוד טור טנקים ממצרים לכבוש את תל אביב, הגיע עד אזור גדרה, מרחק שעה נסיעה או שעתיים נסיעה מתל אביב אל טנקים, טור שעשה את כל הדרך ממצרים,
חתיכת דרך, אני בצבא הייתי טנקיסט, זה סיפור. הגיע עד לפה, עוד שעתיים הוא מגיע את תל אביב, לצהל של אותם ימים לא היה שום טילים, קורנט, RPG, שום נשק אנטי-טנקי. לא היה. לא היה יכולת לעצור אותם בכלל. הם מגיעים לשם מסיבה שעד היום לא מובנת. הם עושים פרסה וחוזרים למצרים. מה גרם להם לברוח? מה גרם לערביי ירושלים לברוח? מה גרם לערבים של אזור גוש דן לברוח? מה גרם לערביים של צפת לברוח? אל תסתכל על המיקרופון. תסתכל על הלוח הראשי. שופר גדול. מה גורם לאומות עולם להצביע בעד הקמת המדינה? מה גורם לאומות העולם להצביע בעד הקמת המדינה? מה גרם לערבים לברוח בששת הימים ממדבר סיני? מה גורם ליהודים לעלות לארץ ישראל? ועוד משהו. עוד משהו שעושה השופר הגדול. יש תיאור שכולנו מכירים אותו, שקורה במעמד הר סיני. כתוב, כולנו מכירים, את הפסוק אומר, קול השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר, והאלוהים יעננו בקול. נכון? מכירים? למה הקול השופר? וירד השם על הר סיני. יש נוכחות אלוקית על הר סיני, זה גם נשמע באוזניים. אולי לא באוזניים האלה. כתוב על כל השופר הזה, כולכנו מכירים, וכל העם, רואים את הקולות. רואים את הקולות? היה צריך להיות כתוב, כל העם, חכמנו אמרו, זה היה קול מיוחד. זה קול מיוחד שלא שומעים אותו באוזניים. זה קול מיוחד שכל העם רואים את הקולות. כי הוא בשמיעה פנימית. הוא בשמיעה פנימית. אתם יודעים מה הקול הזה עושה? אני אספר לכם. תקשיבו טוב, תלמידי הישיבה. לפני 52 שנה, לפני ששת הימים, מספר הישיבות בארץ, התיכוניות, היה 4. אולפנות הייתה 1. ישיבות הסדר היו 4. ישיבה גבוהה הייתה 1. כמה ביחד? 10. אולי טעיתי, 12. לפני ששת הימים מספר היהודים בארץ היה שליש מהיום. היום יש 6.6, אז היה 2.2. גדלנו מאז פי 3. כמה ישיבות צריכות להיות היום? 30. כמה יש? 100? יש 120 ישיבות תיכוניות, 120 אולפנות, 80 ישיבות הסדר בישיבות גבוהות, 50 מכינות, 50 מדרשות. מאיפה המהפך הזה קורה? מאיפה המהפך הזה קורה? קוראים לזה היום הדתה. יש אנשים שפחדים מזה. אבל יש תהליך שעם ישראל עובר. אתם יודעים, לא רק עם ישראל עובר, העולם עובר.
העולם עובר. כשאני הייתי ילד, מה שיש היום באיראן, שזה כלום, כן? היה ברוסיה. רוסיה אימה עלינו. וזה לא היה צנטריפוגות, היה להם עשרות תסות אטום. נגמר. איפה כל הכוח של איראן? נגמר. הם היו מפיקים כל יום 2 מיליון חביות נפט, היום רק 300,000, ירדו בשישית, לשישית. קים איל ג'ונג, האנטישמי הזה, קיבל כאפה, הורידו לו את הראש. לאט לאט את רוח הטומאה, האוויר מן הארץ, אנחנו נקרא את זה בתפילה של ראש השנה. והרשעה כולה, כעשן תכלה. זה שהרשעה כעשן תכלה, זה בגלל השופר הגדול. זה שכל השופר הולך וחזק מאוד, זו הבטחה אלוקית. אנחנו רואים אותה בכל מקום. והכי חשוב שתדעו, השופר הולך להיעצר או הולך להתחזק? להיעצר או להתחזק? להתחזק. להיעצר או להתחזק? להתחזק. להיעצר או להתחזק? להתחזק. אני אסיים ואומר לכם, אומר הזוהר, שכל השופר הזה, הגדול, הולך ומתחזק מראש השנה לראש השנה. אנחנו תוקעים בשופר הקטן שלנו, או באותה עמידה שאנחנו תוקעים ומכוונים ומבינים כאן, פה, בעולם הזה, כך השופר הגדול של מעלה הולך וחזק מאוד. אנחנו מתכוננים כבר בסליחות, בתקיעת שופר אחרי התפילה, להכין את הלב שלנו להבין מה עושה כל שופר. וכשאתה מתכונן מלמטה, אתה מעורר את השופר העליון, כי במידה שאדם מודד, בה מודדים לו. אנחנו אמורים לפתוח את ליבנו, לשמוע את כל השופר של מעלה. והוא תוקע, ותוקע חזק, ואף אחד לא יכול לעצור אותו. ניסו כמה אנשים להשתיק אותו, ניסו הטורקים לעצור את העלייה, חטפו בעיטה, חזרו לטורקיה. היו אימפריה, איפה הם? כלום. האנגלים בהתחלה שמעו אותו, הצהירו הצהרת בלפור, אחר כך אטמו את האוזניים, גם חטפו בעיטה, חזירו אותם לאנגליה. היו אימפריה, חזרו לאנגליה. היו כאלה שניסו לעצור את השופר הזה, אבל מי יכול על הקדוש ברוך הוא? יש מי שיכול עליו? מדומיין. אם אלוקים החליט לתקוע בשופר גדול, מי יכול לעצור אותו? אבל יש לנו את הכוח לדעת להקשיב לשופר הזה, להאזין לו, ולראות שאין מקום שהשופר הזה לא משפיע. משפיע בבית המדרש, משפיע בארץ ישראל, סיפרתי קטע לרב. הבוקר הייתי בשני יישובים חדשים שקמו עכשיו בשומרון. הבטחה שמתקיימת, עוד אבנך ונבנית, עוד תתעי כרמים, עוד תעדי תופך, בתת מחול משחקים. קול חזק, קול השם בכוח, קול השם בהדר, קול השם בכל היעלות.
כל השם שובר ארזים. כל השם פועל, אף אחד לא יכול לעצור אותו. פועל ומחולל. וזה קורה. וכמה אני זוכר מיום שאני זוכר את ששת הימים ששחרר יהודה ושומרון, לא היה שנה שלא אמרו, שנה הבאה מחזירים את יהודה ושומרון. כל שנה. שנה הבאה מחזירים את רמת הגולן. נו, יש שם כבר כמעט מיליון יהודים. מה הדיבורים? כל השם בכוח. כל השם בידיו. כל השם יכול להעלות. וכולם רקודים פה רגל. אדם צריך להיזהר. לא להסתכל על החיצוניות. אל תשמע חדשות ערוץ 2 ולא חדשות אחד, כי הם לא מקשיבים לשופר הגדול. הם יפנו אותך למיקרופון, למזגן, לחשמל, לחפש בחיצוניות. אתה יושב בית המדרש, אל תקשיב לחיצוניות, תקשיב לכל השם בכוח. תקשיב לכל השם באדם. לכל השם יכול להיעלות. כי זה הכל שבסופו של דבר מכריע. והוא מנווט את העולם. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. זה הכוח המוביל. וכשאדם מסתכל על הפנימיות, אז הוא יודע מה היה, מה הווה, ואפילו יודע מה יהיה. השם ימלוך לעולם ועד. יהיה רצון שבאמת נזכה לדעת להקשיב, שמע ישראל, לדעת להקשיב לכל השם בכוח, לדעת להקשיב לנבואות של כל הנביאים, לפתוח את עיניים לראות איך הן מתגשמות בעינינו, ולהבין שתקיעת השופר של הקדוש ברוך הוא, הגם שהיא כל דממה דקה, אבל השופר גדול וחזק מאוד. יהי רצון שנזכה לראות עין בעין ושוב השם ציון, אמן ואמן. אז כיוון ש... מכיוון שאנחנו דיברנו על... על מעמד הר סיני, שעם ישראל זכה לראות את השם יורד על הר סיני, זכה גם בהר הכרמל, ואמר השם הוא האלוקים, אז בואו נקבל על עצמנו כולנו יחד עול מחוץ שמיים, תעמדו, תעמדו. נפתח את ארון הקודש. ונאמר מכל הלב והנשמה, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך. עוד פעם נאמר, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. נקבל על עצמנו עול מלכות שמיים, כולנו ממש באהבה גדולה, בכוונת הלב. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה
גדולים וקטנים, שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם לראות עין בעין בשוב אדוני ציון. ונזכה לכוון את הלב שלנו, לשמוע את דבר השם, כל השם בכוח, כל השם באדר, כל השם מחולל איילות. נזכה שכל השופר ייתקע בהר ציון, וכל שופר גדול ייתקע, וכל דממה דקה יישמע, ונזכה לראות עין בעין, בגאולה שלמה, במהרה, בימינו, אמן. אמן. תהיה השעה הזאת.